בעלי דרכון ירוק ודם כחול, הגיע הזמן שנדבר על חיסונים. ומי אם לא אני? איש שנראה כמו אחד שקיבל פלסבו ובגלל שהוא בר מזל, מת מתופעות לוואי, שבו ודבר על חיסונים. לא אכפת לי אם אתם בעד או נגד. אבל אם אתם תקבלו את כיף לב, תשאלו, סליחה, יש פה איש בינוני שמפרסם בסטטוסים מצייצים? לא, אתם תחפשו רופא שבמשך 10 שנים, כל סמסטר מחדש, ניסה להתאבד. עכשיו, אני התחסנתי, ואני רוצה שכולם יתחסנו. למה? כולנו פה בארץ נוחלים אחד-אחד, שמתייחסים לקורונה כמו מסורתיים ששומרים שבת. איש-איש באמונתו יחיה. ואם אתה מפחד מתופעות לוואי, הגיע הזמן שתבין. זאת אומרת שהחיסון עובד והגוף מגיב. זה כמו שיהיה לך סטוץ ומחי תקבל מחזור. מעולה, אתה לא אבא. ואם המחזור מתעכב, זמן טוב לגלות. מה יותר קל, לשכנע לעשות הפלה או לעשות חיסון? עכשיו, אני עשיתי פוסט. אני שאלתי אם יש לי חברים רופאים שידברו איתי על חיסונים. מסתבר שאף אחד לא ענה לי, כי מסתבר שאני צריך להתחיל מהקונספט הזה שנקרא חברים. אבל ברגע שפרסמתי שהתחסנתי, כולם תקפו אותי עם אנלוגיות של חיות. יא כבשה, יא רועה צאן, יא שפן ניסיות. אבל החיה שגרמה לכל אחר הזה, לא רק שלא הפכה לכללה, היא מתכננת סרט המשך לבטמן. יגלו בעצם שביל גייטס מומן את בטמן, והג'וקר מנסה למנוע את הקורונה. ואני לא מבין למה בכלל אנשים אומרים, אני לא מוכן שהמידע הרפואי שלי יעבור לאנשים וחברות תרופות. למה? כי הפלאפון יודע מה אתה רוצה לקנות, הפורנו יודע מה אתה רוצה לצפות, אתה מדליק מיקום עצמי בטינדר כדי להשיג סקס, אבל לספר איך הרגשת אחרי חיסון? לא, פה הגזמתם. זה אותם אנשים שמדרגים 4 כוכבים בגט טקסי, כי יש להם דברים לומר. חבר'ה, שבוע טוב, תתחסנו, תהיו בריאים. ואיזה איש לך מוציא לי את החשבונית, קרין?